שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס הבא של חברת מנקיז. אני עופר שלי והולך להעביר לכם את השיעור הבא. אז בואו נתחיל. אז הסרטון הבא הוא בעצם המשך של הסרטון הקודם של חלק 3. בחלק הקודם אזכיר לכם, עשינו אקספורט לאובייקט רגיל וראינו שיש לנו את הבעיית הרפרנס. איך אנחנו פותרים את זה? אז אני אראה לכם בעצם שתי פתרונות, איך אחד אני עושה את זה עם קלאס של אקמה 5, הפתרון השני איך עושים את זה עם אקמה של קלאס 6. עד כמה שזה שמע לכם מוזר, גם ב-Node.js דווקא עם המחלקות עדיין עובדים עם אקמה 5, אבל אנחנו גם נעבור לחלק החכם יותר של אקמה 6. אז שימו לב, במקום לכתוב מודול אקספורט של אובייקט שיש לו name ורנק, מה שאני עושה, אני משווה לפונקשן, מעביר לו שתי פרמטר, את הנם ואת הרנק, כמו שרצינו. ושימו לב, ממש כמו שלימדתי אתכם בעונה 4, אני בעצם יצר עצמי מחלקה באקמה 5 של constructor object. אז שימו לב, עשיתי את זה, יותר נכון, constructor prototype. נעשה את הרנק, distrank, ובואו נעצר לו גם איזה מתוד שנוכל לראות את הנם. אז זה this.showName שווה function. קונסולוג, ועם הבק תיק, כמו שלמדתי אתכם בעונה הזאת, אני מציג את הדברים, אתם יכולים לראות שזה נראה ככה. אוקיי, אז קלאס, מי שראה את עונה 4 אמור להבין מה קורה כאן, ומי שמכיר JavaScript אמור להבין מה קורה כאן. ובסטארט, שימו לב, אנחנו הולכים להשתמש בזה, בשונה מה שעשיתי מקודם. אני בעצם הולך לעשות require למחלקה עצמה, ואז אני אשתמש במחלקה עצמה עם new, מה שאני רוצה, נגיד new movie class או מה שזה לא יהיה. אז שימו לב, אני עושה var, movie class אני קורא לזה, ואני עושה require movies, וכדי להשתמש בזה אני פשוט נגיד עושה movie 1 שווה, שימו לב, new movie class, ומעביר לו את השם של הסרט, נגיד קוקו, לא כזה משנה, ויש לו נגיד 30, ציון 30, וכנ"ל לזה השני. בואו נעשה את זה באמת, אז נעשה את זה נגיד בוב ספונג' איך ההמשך של הקודם, נגיד יש לו ציון 10 ונגיד נלך על, לא יודע, דה רוק, נגיד יש לו ציון 8. עכשיו מה שיפה, אני יכול להשתמש במתוד שלי, של ה-showName. בואו נראה, אני כותב מובי 1 נקודה showName ונעשה אותו דבר למובי 2, מזכיר לכם Alt Shift למטה משכפל בתוכנה הזאת. ושאני אפעיל את הקובץ, בואו נפעיל אותו, אתם תראו מה אנחנו נקבל. אוקיי, אתם בוב ספונד as 10, the rock as 8. עכשיו, בואו ננסה להבין מה קורה כאן בעצם. אז שוב, עשיתי מחלקה כמו שאנחנו מגירים באקמה 5, הראיתי לכם בעונה 4. עכשיו, כשעשיתי את ה-require movies, בעצם השוויתי אותו לקלאס שיצרנו כאן. וקראתי לקלאס הזה movie class, אחרי גם קורא לזה בשם אחר כמו שראיתם בחלק 3. ושימו לב, פשוט כל משתנה שאני רוצה שהוא ישתמש במחלקה הזאת בטייפ החדש הזה שנקרא movie class, אני כותב שווה new movie class. אז כמו שאתם רואים, זה לחלוטין כמו שראיתי בעונה 4. מי שלא ראה, מזמין אתכם כמה שיותר מהר להיכנס למנקי COIL לראות את עונה 4, במיוחד את סרטון 5-8 ולהבין איך זה עובד. ועכשיו נראה לכם באקמה 6 איך אני מייצר את הקלאס, ודרך אגב כאן אני לא הולך להזיז כלום, זה יישאר אותו דבר. אז את זה אני אשים בקומנט, כדי שיהיה לכם קל לראות אחד מול השני. ואני מתחיל עם קלאס, כאן בחלק השלישי גם הראיתי לכם איך כותבים קלאסים באקמה 6, אתם יכולים לראות את בעונה הזאת, את עונה 9, את סרטון 3, ותבינו איך עושים את זה. אז אני כותב קלאס, עכשיו השם של הקלאס יכול להיות מה שבא לי, גם ככה אני עושה לו אקספורט, ובסוף מה שאני אקבע כאן ב-Star.js זה יהיה השם שלו. אז כרגע נכתוב נניח my class. אוקיי, זה לא באמת משנה כרגע. אמנם עדיף כדי לומר שזה ייצג את מה שזה אמור לייצג, אבל כדי שתבינו שאפשר לקרוא את זה איך שרוצים. אני מזכיר לכם שקלאס באקמה 6 מתחיל עם הפונקציה שנקראת constructor, שזו הפונקציה הראשונית שפועלת, ואליה אנחנו גם מעבירים את הפרמטרים. אז בואו נעביר לו בדיוק כמו שכאן עברנו את ה-name ואת הרנק, ובפנים בדיוק אותו דבר. הדבר היחידי שיש שונה זה איך שאני מייצר את המתודה, ובשביל לייצר את המתודה באקמה 6 זה די דומה לג'אווה ו-C++. אני פשוט בתוך הקלאס שלי אכתוב showName, שימו לב, לא צריך לכתוב function או this או משהו כזה. אני פותח את זה, אפילו לא צריך לכתוב שווה function או משהו, זה ישר יודע.
ואני אומר לו, אם אני אקח אפילו את מה שכתבנו כאן, כדי שתראו שזה עובד. זה copy, paste, רק כדי לראות באמת שזה עובד, בואו נכתוב כאן במקום בוב ספונג' רגיל, נכתוב בוב ספונג' 22, אני אפעיל את זה, ואתם לראות שיש לי error קטן. והארור שלי, כמו שמישהו ניחש כאן, זה ששכחתי לעשות מודול אקספורטס. עכשיו, למה אני עושה מודול אקספורטס? בעצם למי קלאס. אני כותב מודול אקספורטס שווה מי קלאס, וזהו, וזה סיימתי. עכשיו בואו נעשה את זה שוב, אני אעשה רפרש. ויש לי עוד ארור, בואו נראה מה הארור. אוקיי, והטעות שלי הייתה שפשוט שמתי במי קלאס בטעות סוגריים, תוך הרגל. עכשיו שמרתי, ועכשיו אני אפעיל את זה, ובואו נראה אם זה עובד לנו. ואתם יכולים לראות שזה עובד. אז בעצם מה שעשיתי, יצרתי קלאס, ועשיתי לו עצמו את האקספורט, ועכשיו שכתבתי כאן מובי קלאס, הוא בעצם קיבל את המי קלאס. זהו, זה כל הסיפור. אם אתם רוצים לעבוד בלי רפרנסים, בסרטון הבא אני הולך לדבר איתכם על מודולים שהם בילד אין בתוך אנגולר, כמו אפס, כמו HTTP, ואפילו אולי נתחיל לבנות סרבר דרך ה-Node.js. אז זהו, ונתראה בסרטון הבא. אז כמו כל דבר טוב, גם הסרטון הנ"ל הסתיים, אבל אל תדאגו, אתם מוזמנים לבקר אותנו ב-monkeys.co.il. יש לכם שם וממתינים לכם מאות סרטונים על הנושאים הבאים שאתם רואים כאן למטה. בואו לבקר אותנו, אני הייתי אופר שלי, ואם אהבתם כמובן תעשו לייק לסרטון. אז להתראות ונתראה בסרטונים הבאים.